כלבים מלוכלכים! איפה אתם? עוד פה, נקטור אתכם פה! בואו נקטור אתכם את כולכם פה! מי אתם? אתה מה שאתה מפגע במדינה? מי אתם? את כולכם לא נלחם! זהו! רוצחים ילדים מלוכלכים! שרים מלוכלכים אתם! כוס אימא שלכם! נוריד לכם פה את הראשים! את הראש אתה רואה! אתה עושה צחוק פה מעבודה? מה העניין שלי? אני עכשיו בצור! נורידו להם את הראשים לכלבים להם כנס הראשים! אני יושב ליד החלון! נורידו להם את הראשים לכל הספנים האלו! תביאו לי את הכסף, נפלתי את הכסף. תביאו את הכסף מהרצפה, נפלתי את הכסף. תביאו, לא לכם פה את הראשים, תקחו לכם, שמעתם? שם בכיסא, למה אתה בכיסא? אני אומר לך, לא, אני ארוף. לא, אתה לא תראה, שב. מה שהמשטרה תבוא, שב. מה העניין שלי? שב. שב, אני הייתי, שב. אני לא שומע, שב! לא נעים, רוצחים ילדים אלו! רוצחים ילדים! רוצחים ילדים אתם! כוס אימא שלכם! תשחטו את האימא שלכם פה! את כולכם פה! את כולכם הורידו פה! מי קרא לו? אל תגיעו, זה רצח פה כבר! טוב, גבר! גבר! אנשים תורידו להם! אל תגן עליהם! אתה קשור? זאת מזדנו! ואתה לא אתם תמותו פה! זה המדינה שלנו, לא שלכם! זה המדינה שלנו, לא שלכם! אתם כולכם פה! מה אתה מגן עליו? עזוב אותו! חגה! כלבים אתם! זה לא המדינה שלכם! אתם רוצחים אתם! רוצחים! מה אתה מגן עליו? רוצחים ילדים פה! מי אתה בכלל? למה הם ידיים? אני אערב אותך! הוא מגן עליך! הוא מגן עליך! אתה מגן עליך! אתה מגן עליך! אני לא נתתי בו! די! תורידו את הראשים! תורידו את כל הראשים! בהמות! אל תדאג, אני אגן עליך!